עונה שלום חברים יקרים, כאן סער, בעוד סרטון של שאני ואורי כאן, בעוד סרטון של תחרויות אופניים, וכאן אנחנו הולכים כאילו, אני והוא עושים תוכן מאוטו, נא לשים לו לייקים, וגם לי, אני כבר סאב שלו ועוקב, ולייק שלו, עליתי על אבן, בבקשה שימו לי לייק וסאב, וגם לאורי, יש לו תוכן, אמרתי לכם, ואני בפורטנייט, הוא עוד רנק אחד באנריל, באמת, היה לי משתמש קודם, שהייתי בו, עוד רנק אחד הייתי באנריל, אבל הוא נמחק לי, ואני משתמש טרייארד נדיר באמת נדיר. אז איך יותר נוח לכם ככה או ככה? כן. יש לנו משתמש של טרוויס סקוט. כן, לא, יש משתמש של טרוויס סקוט. ולא יש להם בלק נייט. היה לי בלק נייט, רובי, טייסת. אני והוא כאילו משחקים מצ'פטר אחד. אני בן 10 והוא בן 9.5. אז שיחקתי מגיל קטן פורטנייט. זה החלום שלי בשבילו, אנחנו בין הטיירדים בעולם. אני יוצא רנקים עכשיו באנריל, הוא עוד רנק אחד. אני משתמש קודם, הייתי עוד רנק אחד והייתי באנריל, אבל נמחק לי. וזהו, לייק וסאב, זה מה שאנחנו מבקשים. ונעשה תוכן. כן, יש לו, ולי היה לול, בלק נייט, רובי, טייסת, ולא היה טייסת, רובי, לי היה גם את הטייס, לא היה טייסת, רובי, ואת הטייס, ולשתינו היה לול. וזהו. אנחנו לא יכולים. בסרטון. טיק טוק, סליפרי שתעליק לו. דחים. גיים סטארט. בוא אורי. לשים לייק וסאב. חברים.